הייתי מעדיף שניב ידבר, אבל זה עדיין קצת קשה לו. נמצא בתהליך של שיקום הכל, זה ייקח עוד קצת זמן, אבל בעצם ניב הגיע לפה במצב של שוק מאוד עמוק, במצב של, הגדרנו אותו פצוע קשה מאוד, במצב של סכנת חיים, עבר פה סדרת ניתוחים מורכבים, וניב הוא גיבור. הצליח, אנחנו מאמינים שאנחנו עוזרים, בסוף מי שמתגבר על הפציעה זה האדם עצמו עם הכוחות, הגוף והנפש שלו, ניב הוא גיבור. הוא החלים בצורה יוצאת דופן ופנטסטית, אנחנו עזרנו לזה לקרות, וממש כיף לראות אותו הולך הביתה. יש לו עוד, כמו שאמרתי, שיקום של הכל, פיזיותרפיה, יהיה עוד המשך טיפול בחלק מהפציעות שלו. צריך לעכל את כל מה שקרה לו, שזה לא היה פשוט. אבל אני מאמין שבסוף כל התהליך הוא יהיה בריא כמו שהוא היה לפני. קודם כל אני אומרת תודה לבור העולם שהציל אותו באותו יום של הפיגוע, ולכל הרופאים והצוות הרפואי הנפלא שיש פה בקפלן, שתמכו בו ועזרו לו וטיפלו בו במסירות נפש. אני מרגישה שעם ישראל עטף אותנו כל כך הרבה, הרבה המון אהבה. אני מתפללת לאלוהים שיהיה גם אהבה, לא בזמן פיגועים או דברים רעים שקורים, שיהיה לנו אהבה של כל עם ישראל בימים הרגילים שלנו.